באמצע החורף, כשהשלג כיסה את גגות העיירה, הגיע לשם אדם זר. הוא לבש מעיל ארוך ושחור, זקן דק ועיניים עמוקות כאגם קפוא. כך סיפרו אחר כך תושבי המקום. הוא נראה כמו צדיק. הוא נראה כמו קדוש, ממש קדוש. איש לא ידע מאיפה הגיע. איש לא שאל, וכשלא שואלים, המסתורין הופך לגדולה. העיירה קיבלה אותו בזרועות פתוחות. לחם חם, מגורים בבית הכנסת, ומקום של כבוד ליד הרב בשעת התפילה. הוא קרא לעצמו אלתר הצדיק. שבוע לאחר שהגיע, באמצע סעודת שבת ציבורית, אלתר התכופף אל אוזנו של אחד מבני הקהילה ולחש, יפה לכם שאתם סומכים על הרב ככה, רק אל תספרו לו ששמעתי עליו דברים לא פשוטים בעיירות אחרות. במוחו של השומע נפתח חור קטן, רק ספק דקיק, רק טיפה אחת של רעל. הוא סיפר זאת לחברו אחרי התפילה. ככה שמעתי, אולי נכון, אולי לא. תוך יומיים כבר לחשו בקולות שקטים בפינות הרחוב. הרב אולי לא כזה צדיק כמו שחשבנו. הריח של החשד כבר היה באוויר. אלתר המשיך לחייך, והמשיך להיראות צנוע, להניח יד על ליבו, לברך מי שעומד מולו. בערבי השבוע היה נכנס לבתים של אנשי הקהילה, מביא דברי תורה, ואז כבדרך אגב היה מוסיף, תיזהרו מגבאי הצדיק, שמעתי שמספרים שהוא שומר לעצמו, ובבית אחר אמר, אל תיתנו לילד שלכם ללמוד אצל מלמד, שמעתי עליו שמועות קשות. הוא אף פעם לא אמר, אני בטוח, הוא רק שמע, רק אולי, רק שימו לב. אבל לשון הרע אינה צריכה להכות חזק כדי להרוס, מספיק לחש, מספיק רמיזה. אחרי חודשיים, העיירה שהייתה מאוחדת כמו משפחה, נחצתה לפלגים. מחנה אחד מתחיל לחשוד ברב, מחנה אחר מאשים את גבאי הצדיק. הורים חוששים לשלוח ילדים ללמוד. נאמנות של שנים נמסה כמו שלג. רבים חשבו שאלתר יודע משהו שהם לא. אחרים חשבו שהוא מלאך שנשלח לגלות את האמת. ובליל שבת אחד, אחרי דרשה קצרה של הרב, קם אחד מבני הקהילה, קולו רועד. הרב, אומרים עליך דברים, אומרים שהיית במקום אחר וסולקת משם. הרב החביר, הוא הביט סביב וראה מבטים נבוכים, שבורים, מתוסבכים. שנים של אמון, פתאום נעלמו. הוא לא ידע שאותו הצדיק מפיץ שמועות עליו. הרב שאל, מי אמר את זה? אבל הקהל השתתק. ביום שלמחרת, אחד מבני הקהילה, אדם בשם שלמה, סופר פשוט וירא שמיים, החליט לבדוק. הוא שאל בעיירות הסמוכות, חיפש, חקר, ולאחר שבועיים גילה את האמת המרה. אלתר לא היה צדיק, הוא לא היה רב, הוא לא היה איש קדוש, הוא היה אדם נודד, שנודע ברבים כמי שמפלג קהילות עבור כסף. הוא מגיע לקהילה, מקבל מתנות, אוכל על שולחנות זרים, וכשהולך, משאיר אחריו אדמה חרוכה של חשדות ומריבות. כששב שלמה עם ההוכחות והלכו לשאול את אלתר, הוא כבר נעלם. לקח איתו כסף, מתנות, וברח בלילה. העיירה נשארה שבורה. הרב, שנפגע עמוקות, לא הצליח להחזיר את האמון. גבאי הצדיק נעלם. מלמד עזב לכפר אחר. חברויות של שנים נשברו ללא תקנה. אלתר הלך, אבל לשונו נותרה. הוא עזב, אבל הרעל שנשאר מאחוריו הרג את הקשר בין האנשים. והקהילה מעולם לא חזרה להיות מה שהייתה. טיפה אחת של רעל יכולה להרעיל כוס שלמה של מים צלולים. כך גם מילה אחת, שמועה אחת, או אדם אחד שמונע מרוע או מאינטרס, יכולים לזהם לבבות רבים ולפגוע בקהילה שלמה. בעולם המודרני, אנחנו מופגזים במידע מכל הכיוונים. פוסטים, כותרות, סרטונים, הודעות. לא כל מה שמגיע אלינו הוא אמת. לא כל מי שמדבר, מדבר ממקום נקי. לכן, לפני שמאמינים, משתפים או שופטים, עוצרים ובודקים, מבקשים פרטים, מחפשים את המקור, כי לפעמים שקר קטן שעטוף בחיוך, נוצר רק כדי לזרוע הרס, כדי לזרוע פילוג ורעל בין אנשים.